שלום, אני פה עם אביתר, הוא תינוק שרק נולד, הוא פה לעזור לי, אבל לפני שאני מתחילה, אני מקפלת פעם אחת פה בחלק של המותניים כדי להקטין את המנסה. אז אני קושרת כמו רגילה, ולקחת אותה. אוי, הוא ישן. עמוד. אוקיי, בגלל שהוא קטן מאוד, אז אפשר לקפל את הרגליים שלו בצורה צפרדע. ואז להמשיך כרגיל. על הכתפיים, איקס מאחורה, ובצד שני, ולהעלות אותו. אוקיי. ועכשיו, אם זה פתוח, עושים איקס על הגב שלו, ומרימים שיחזיק לו גם את הגב, גם למטה, ולהעלות שוב, ולקשור. עכשיו לדאוג שזה גם נוח לך, אבל גם שיהיה לו יותר נוח. אפשר לשים את הידיים בפנים, ולקחת את החלק של ה-X מבחוץ, ולעלות מעל הראש שלו. ככה זה מחזיק, הוא יכול לנשום מפה, וזה מחזיק לו את הראש, שככה את יכולה ללכת ולעשות, והוא לא זז, והוא לא נופל, וזה מאוד נוח. תהנו.